ונעבור מת אחינו בני עשיו היושבים בשעיר מדרך הערבה מאילת ומציון גבר ונפן ונעבור דרך מדבר מואב. ויאמר אדוני אליי אל תעצר את מואב ואל תתגר בנו מלחמה כי לא אתן לך מארץ ירושה כי לבני לוט נתתי את ההר ירושה האימים לפנים ישבו בה עם גדול ורב זרם כענקים רפאים יחשבו אף הם כענקים והמואבים יקראו להם אימים ובשעיר ישבו אחורים לפנים ובני עשיו ירשום וישמידום מפניהם וישבו תחתם כאשר עשה ישראל לארץ ירושתו אשר נתן אדוני להם עתה קומו ועברו לכם את נחל זרד ונעבור את נחל זרד והימים אשר הלכנו מקדש ברנע עד אשר עברנו את נחל זרד 38 שנה עד תום כל הדור אנשי מלחמה מקרב המחנה כאשר נשבע אדוני להם וגם יד אדוני הייתה בם להומם מקרב המחנה עד תומם ויהי כאשר תמו כל אנשי המלחמה למות מקרב העם. וידבר אדוני אלי לאמור אתה עובר היום את גבול מואב ואת ההר וקרבת מול בני עמון אל תצורם ואל תתגר בם כי לא אתן מארץ בני עמון לך ירושה כי לבני לוט נתתי הירושה. ארץ רפאים תחשב אף היא רפאים ישבו בה לפנים והמונים יקראו להם זמזומים עם גדול ורב ורם כענקים וישמידם אדוני מפניהם וירשום וישבו תחתם כאשר עשה לבני עשיו היושבים בשעיר אשר השמיד את האחורים מפניהם וירשום וישבו תחתם עד היום הזה. והאבים היושבים בחצרים עד עזה כפתורים היוצאים מכפתור השמידום וישבו תחתם קומו סעו ועברו את נחל ארנון ראה נתתי בידיך את סיחון מלך חשבון האמורי ואת ארצו החל רש והתגר בו מלחמה היום הזה החל תת פחדך ויראתך על פני העמים תחת כל השמיים אשר ישמעו שמך ורגזו וחלו מפניך. וישלח מלאכים ממדבר קדמות אל סיחון מלך חשבון דברי שלום לאמור ברע בארצך בדרך אלך לא אסור ימין ושמאל אוכל בכסף תשבירני ואכלתי ומים בכסף תתן לי ושתיתי רק ברע ורגלי כאשר עשו לי בני עשיו היושבים בשעיר והמואבים היושבים בער עד אשר עברו את הירדן אל הארץ אשר אדוני אלוהינו נותן לנו. ולא אהבה סיחון מלך חשבון העבירנו בו כי הקשה אדוני אלוהיך את רוחו ואימץ את לבבו למען תיטוב בידיך כיום הזה. ויאמר אדוני אלי ראה אכילו תיתת לפניך את סיחון ואת ארצו אכיל רש לרשת את ארצו ויצא סיחון לקראתנו הוא בכל עמו למלחמה יצא ויתנהו אדוני אלוהינו לפנינו ונח אותו ואת בניו ואת כל עמו ונלכוד את כל הערב והיתאי ונחרם את כל הרמתים מהנשים והטף לא השארנו שריד רק הבהמה בזזנו לנו שלל הערים אשר לחדנו מערוער אשר על צפת נחל ארנון והעיר אשר בנחל ועד הגלעד לא היית קריאה אשר סגבה ממנו את הכל
הכל נתן אדוני אלוהינו לפנינו, רק אל ארץ בני עמון לא קרבת כל יד, לך לבוק בערי ההר בכל אשר ציווה אדוני אלוהינו, ונפן נדע על דרך הבשן ויצאוג מלך הבשן לקראתנו, הוא בכל עמו למלחמה. אדרעי ויאמר אדוני אלי אל תראה אותו, כי בידך נתתי אותו ואת כל עמו ואת ארצו, ועשית לו כאשר עשית לסיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון. ויתן אדוני אלוהינו בידינו גם את עוג מלך הבשן ואת כל עמו, ונקהו עד בלתי אישר לו שריד, ונלכוד את כל הערב ואת לא הייתה קריאה אשר לא לקחנו מאיתם 60 עיר כל חבל ארגוב במלכת עוג בבשן, כל אלה ערים בצורות חומה גבוהה דלתיים ובריח לבד מערי הפרזי הרבה מאוד, ונחרם אותם כאשר עשינו לסיחון מלך חשבון החרם כל עיר מתים הנשים בעטף וכל הבהמה ושלל הערים בזונו לנו, וניקח בעת ההיא את הארץ מיד שני מלכי האמורי אשר בעבר הירדן מן נחל ארנון עד הר חרמון, צידונים יקראו לחרמון סריון, והאמורי יקראו לו סניר, כל ערי המישור בכל הגלעד וכל הבשן הצלחה ואדרעי ערי ממלכת עוג בבשן, כי רק עוג מלך הבשן נשאר מיתר הרפאים. הנה ארסו ארס ברזל אלוהי ברבת בני עמון 9 אמות אורכה ו4 אמות רוחבה באמת איש, ואת הארץ הזאת ירשנו בעת ההיא מהרוער אשר על נחל ארנון, וחצי הר הגלעד והערב נתתי לרובני ולגדי, ויתר הגלעד וכל הבשן ממלכת עוג נתתי לחצי שבט המנשה כל חבל ארגוב לכל הבשן, ההוא יקרא ארץ רפאים. מאיר בן מנשה לקח את כל חבל ארגוב עד גבול הגשורי והמעכתי ויקרא אותם על שמו את הבשן חוות יאיר עד היום הזה. ולמחיר נתתי את הגלעד ולרובני ולגדי, נתתי מן הגלעד ועד נחל ארנון תוך הנחל וגבול, ועד יבוק הנחל גבול בני עמון והערבה, והירדן וגבול מכנרת, ועד ים הערבה ים המלח תחת אשדות הפסגה מזרחה. ועצב אתכם בעת ההיא לאמור אדוני אלוהיכם נתן לכם את הארץ הזאת לרשתה, חלוצים תעברו לפני אחיכם בני ישראל כל בני חיל, רק נשיכם וטפכם ומקניכם ידעתי כי מקנה רב לכם ישבו בעריכם אשר נתתי לכם, עד אשר יניח אדוני לאחיכם ככם, וירשו גם הם את הארץ אשר אדוני אלוהיכם נותן להם בעבר הירדן, ושבתם איש לרושתו אשר נתתי לכם. ואת יהושע ציוויתי בעת ההיא לאמור עיניך רואות את כל אשר עשה אדוני אלוהיכם לשני המלכים האלה, כי נעשה אדוני לכל הממלכות אשר אתה עובר שמה לא תיראו, כי אדוני אלוהיכם הוא הנלחם לכם.